ימים ספורים אחרי שטיל חץ יירט בהצלחה טיל נגד מטוסים ששגרה סוריה, חיל האוויר אמור להכניס לשירות מבצעי את מערכת שרביט קסמים, שאמורה לתת מענה לטילים לטווח בינוני. האם המערכות האלה משנות שינוי משמעותי את מצבה האסטרטגי של ישראל, או שזו השקעה אדירה שלא מצדיקה את עצמה? עוזי רובין, חתן פרס ישראל על חלקו המכריע בפיתוח טיל החץ, שלום עוזי. שלום. ופרופסור אלוף במילואים יצחק בן ישראל, ראש התוכנית ללימודי ביטחון, לשעבר ראש מפאת במשרד הביטחון, שלום איציק. שלום. תגיד, קודם כל, אנחנו בעצם מוגנים עכשיו, משלימים את ההגנה הרב-שכבתית של 3 או 4 קומות, נכון? נכון. איך זה עובד? יש לנו 3-4 אמצעים. אני אומר 3-4 כי הרחוק טווח ביותר, זה שנועד לטפל בטילים שמגיעים מרחוק, יש לנו גם ח2 וגם ח3, אחד בתוך האטמוספירה נגיד עדיין, ואחד כבר מחוץ עלה. אנחנו יודעים לירד טיל בליסטי שמגיע מאיראן מחוץ לאטמוספירה? כן, הוא מגיע מחוץ, מה לעשות? זה הטווח הרחוק. הרחוק, אחר כך בתוך האטמוספירה זה ח2 ו3, אחר כך היה לנו פער שאותו סוגר שרביט קסמים. השרביט קסמים זה הטווח הבינוני. הטווח הבינוני. נגד מה זה? יש קשר בין הטווח של בכלל טיל או רקטה שמגיע לארץ, ובין הגובה שאליו הוא מגיע, ולכן זה קשור אחד לשני. ולמטה את כיפת ברזל שכולנו מכירים, שהיא נועדה יותר לטילים, הרקטות, קצרי הטווח, קצרות הטווח. מה חסר? יש מה שרמטכ"ל דיבר עליו, אני מניח שהוא התכוון לזה, השכבה החמישית, שזה הקצרים ביותר, הפצמרים. מרגמות, ממש. כן, אבל לא ברור שזה, איך אני אומר, הדבר הראשון נגד מרגמות זה עת חפירה. כן, כמו שקיבלנו בגולן. כן, זה לא בטוח שצריך. חוזרים לבייסיק, אתה אומר, להתחפר פנימה. בדיוק, זה חיילות רגילה, צריך לחזור, אולי זה יותר יעיל מאשר לפתח איזשהו אמצעי, אבל זה החלטות של השלטון. תגיד, איך קרה שהחץ יירט טיל נונמם? שזה לא אמור הזה, אחרי שהוא גומר להיות נונמם, ה-SA-5 שנקרא וגה E, הדגם שיש להם, קודם כל הוא נעשה מבצעי, הרוסים החזיר אותו למבצעיות, בזמן המרד אולי המבצעי, בסיס אחד בחומס, כנראה כבר מבצעי, אולי בדמשק עוד מעט גם כן. אחרי שהוא גומר ומתקלף, זאת אומרת, הוא בעצם הופך לטיל שהאורך שלו והכותל שלו כמעט בדיוק סקאט. ואז כשהוא התחיל לרדת, זיהו אותו פעמים. כשהוא מתחיל לרדת, הוא מטרה לגיטימית. איציק, אסטרטגית. מה זה אומר שאנחנו, אגב, מדינה יחידה בעולם עם המערכת המדהימה הזו, מה זה אומר מבחינה, זה שינוי אסטרטגי של מצבנו? זה שינוי לטובה. אבל לפני כן אני מוכרח להגיד מילה. האיומים של הטילים האלה, כל עוד הם קונבנציונליים, הם לא איומים צבאיים במובן הפשוט של המילה, הם איום על אוכלוסייה, כן, איומים במובן היותר רחב של הביטחון. לכן, כן חסרה קומה תחתונה, לא בשביל להגן על החיילים, בזה אתה צודק לגמרי, בשביל להגן על היישובים היושבים קרוב מאוד לקו. זה אמנם רק חלק קטן מהמדינה כולה. יאללה, עוד קלש קטן, אתה אומר. עכשיו לגבי העניין האסטרטגי. באסטרטגיה, כשמישהו שוקל לראות עליך טיל או לא, הוא תמיד עושה מאזן בין מה הוא ישיג ומה הוא יחטוף אחר כך כתגובה למה שהוא עשה. אז אתה צריך א', לפתח משהו שהוא לא שייך להגנה, שיחטיף לו תגובה בחזרה, זה העניין של תקיפה והרתעה, ואתה צריך לגרום לזה שהוא ידע שהוא ישיג מעט מאוד, ואז אתה מוריד לו את התיאבון. המאזן ביניהם בסופו של דבר משפיע על הרתעה ועל המצב האסטרטגי הכולל של המדינה. אני חושב שזה מהפך במצב האסטרטגי, כי לפני כן האיום הטילי יכול היה לענות או בהסלמה או בהשלמה. אתה משקל את ההיסטוריה, אתה רואה שטילים תמיד הביאו אותנו. או להסלים את הפעולות הצבאיות, לעשות תקפת נגד, לירט, לא לירט, אלא לפגוע להמנוע, או לעשות הפסקות אש ולהיכנע. זה נותן לדרג המדיני אופציה שלישית. זו אופציה של ספיגה, עם מינימום של נזקים. ראינו את זה בצוק איתן. ראינו את זה בצוק איתן, ראינו את זה אפילו בעמוד ענן במידה מסוימת. לכן אני חושב שזה כן מהפך. האיום העיקרי אלינו ברחוק זה היום האיום הטילי, אנחנו עונים לו בעזרת המערכת. אנחנו לא מפחדים. זה לא סותר, דרך כלל, אני מסכים עם מוזי, זה לא סותר. אם בצוק איתן לא היינו מחריבים את השכונה הזאת של המגדלים בעזה, אז זה לא היה מספיק. לכן אני אומר, זה לא סותר, אני מסכים איתך. זה לא סותר. תגיד, אבל זה לא יכול לנוון לנו קצת את הזרוע היוזמת וההתקפית? אנחנו סודרים, בזה ראינו זה. לכן הקדמתי ואמרתי לך, אתה צריך להסתכל על שני המרכיבים, ההתקפי והגנתי, בכל תחום צבאי. דרך אגב, אנחנו מדברים עכשיו על טילים, אבל זה נכון לכל תחום צבאי. אם אחד מהם חסר, אז הכל משתמש. זה כלים שלובים. אתה חייב אותם ככלים שלובים. בחצי דקה, ומה יקרה כשיתחילו להמציא טילים שמתפצלים ל5 ראשי חץ נפלים? זה המגרש שלנו, המגרש הטכנולוגי זה המגרש הישראלי.
היתרון שלהם עלינו במספרים, בכמויות, בנפט. היתרון שלנו זה המוח. אני מוכן להתמודד בקטע הזה. הם יעשו מה שאנחנו עושים. יצא גם לזה פתרון. יחס 5, ושמים 2, וכיפן על זה 8. אין דבר שבן אדם ממציא ואין לו פתרון. קוראים לזה מרוץ חימוש. כן. חברים, בכל אופן, אני מאוד גאה בעניין הזה כישראלי, וגם די בזכותכם. תודה רבה לכם על האייטם המעניין הזה. בשבוע שעבר מלאו...